תתחדשו, קיבלתם את התרופה, היא עכשיו היא אצלכם בבית, מה עושים איתה? אתם תראו שיש שתי קופסאות קטנות, אחד זה 15 יחידות של 15 מיליגרם, אחד זה 15 יחידות של 30 מיליגרם, מה עושים בעצם עם הקפסולות האלו? הקפסולה הזאת מתחילה להשפיע אחרי 6 שעות, שאנחנו לקחנו אותה, במשך 12 שעות. והיא מתחילה להשפיע יותר ויותר במשך יומיים שלושה, ואחרי כן היא מגיעה לשלב שהיא משפיעה הכי הרבה והכי טוב. אם אתם במערכת יחסים ויש לכם, אתם מקיים יחסי מין סדירים, אז שוב, לתכנן מה זה 6 שעות לפני. אולי אתם דווקא נכנסים במיטה ב-9, ואז זה יהיה 3. אם אתם רווקים, ואתם לא יודעים בכלל אם אתם הולכים לעשות אהבה בשבועיים הקרובים, חבל שתקחו קפסולה כל יום. אז מה עושים? דווקא אנחנו ננסה רק הביתה, בצורה פשוטה, לקחת 3-4 ימים קפסולה של 15 מיליגרם רק בשבילכם. אחרי 6 שעות תנסו לעונן, ותראו קודם כל אם זה עוזר מאוד. אם אתם רואים פתאום, וואו, מה קורה, אני לא מצליח לגמור כמו כרגיל, או סימן שזה עובד. אם זה לא עובד מספיק, אז 3 ימים תיקחו, תעברו ל-30 מיליגרם, ושוב תנסו לעונן. ואם אתם אומרים לו, או, עכשיו יש לי הרבה זמן, וואו, זה כיפי, מעולה. זאת אומרת שזה המינון שמתאים לכם בתוך פציינטים רווקים או בלי יחסי מין גבוהים. ואז מה עושים? שתי אפשרויות. לוקחים את הקפסולה 6 שעות לפני דייט, אוקיי? והקפסולה תתחיל להשפיע אחרי 6 שעות, במשך 12 שעות. קפסולה של 30 מיליגרם. לא מספיק, לא קרה דבר. תקחו קפסולה אחת 6 שעות לפני דייט, עוד 1-4 שעות לפני דייט. אוקיי? 60 מיליגרם, 30 פלוס 30. ואז כנראה זה כבר יעזור לכם. אתם יכולים לקחת את הקפסולה מתי שבא לכם. אין שום חשיבות אם אכלתם לפני, אכלתם אחרי, אחרי אוכל על בטן ריקה או מלאה. לא מעניין. אפשר לשתות אלכוהול עם הקפסולה. לא בצורה מופרזת, בוודאי. תופעות לוואי. בדרך כלל לרוב הגברים לא יהיו תופעות לוואי, אוקיי? אבל יכול להיות שבימים הראשונים, אם אתם לוקחים את זה יום-יום, ב3-4 ימים ראשונים יהיו לכם טיפ-טיפה אולי, טיפ-טיפה בחילות, כמו עם כל דבר, טיפ-טיפה עייפות, אולי סחרחורות. להמשיך את הכדור יום-יום-יום-יום-יום, והתופעות האלו אמורות להיעלם לגמרי אחרי 3-4 ימים שלוקחים אותם ברצף. אם התופעות האלו לא נעלמות בדיוק, או לא מסתיימות, אז תפנו לרופא שוב. הקפסולה הזו, בניגוד למה שאנחנו חושבים, היא לא עובדת על המוח. היא משפיעה על הגב התחתון. פשוט היא עוצרת את הפקודה שהמרכז עצבי נותן לשרירים להתכווץ בגב התחתון, בבטן התחתונה, ואז ברגע שאתם אמורים לשפוך, לפני, הופ, זה נעלם. אז אתם מרגישים תחושה נורא מוזרה, אתם עושים אהבה, הנה, אני מרגיש שמשהו הולך לקרות, ולא, לא קורה כלום. אני לא גומר, הזקפה שלי ממשיכה, ואני יכול להמשיך. וככה, פעמיים, 3, ואתם תראו שבסוף הגוף יתרגל. שתבינו ותקבעו עם הרופא מה המינון הכי מתאים לכם, לפני החידוש של המרשם, לחשוב על להזמין או ליצור קשר לפחות 5 ימים לפני סיום הקפסולות.